אנחנו מאוד קרובים, אז ככה האס-אמסים הם צפופים. לא היה לו קל, הוא עבר שבועיים קשים, היה לו קשה. פתאום ג'ובאני, שהיה שחקן יחד איתו, מאמן אותו. שם האגו נגד אגו. לא היה פשוט, אבל בשלב מסוים דרך אגב התהפכו היוצרות. ושחקנים הבנתי לא רצו את ג'ובאני. והם ביקשו את איציק זוהר, הולכת להיות עונה מטורפת. את יודעת לדווח לנו אולי מה קרה עם עומרי, מה התפתח, מה קורה עם זה? ממה שאני יודעת, הוא התמוטט במגרש. איזה ספורטאי בן 29 מקבל התקף לב? זה, אני אגיד לך את האמת, פחדתי נורא. אני דיווחתי על זה בשידור חי אצלנו ברדיו, ואייל ברקוביץ', אתה יודע, פתח זוג עיניים, והוא היה בלם, אמרתי, תגידי, בן 29 מקבל התקף לב, לאיפה הגענו? דום לב. זה משהו שאתה לא מצפה לו, ואתה שלא נדע, שלא נדע. אתה יכול לקבל אותו בכל רגע.